שלום למאזינים, שלום לצופים שלנו, אנחנו כאן באודקאסט, הפודקאסט המשפטי. כשאדם נפצע בתאונת דרכים, בדרך לעבודה או בחזרה ממנה, חלים עליו שני חוקים שונים שמכוחם הוא זכאי לפיצוי. חוק הביטוח הלאומי וחוק פיצויים לנפגעי תאונות דרכים. מה עושים במקרה הזה? את מי בכלל תובעים? ננסה לעשות קצת סדר בעניין. נמצא איתי כאן עורך הדין אורי נחמיאס, שעוסק בדיני נזיקין, תאונות דרכים ותאונות עבודה. שלום אורי, ברוך הבא. שלום רב, תודה לך. עוד לארח אותך בפודקאסטנו. שמח להיות פה. תשמע, מטרתנו היא לעשות קצת סדר בעולם המאוד סבוך הזה, מסתבר, שנקרא... די פשוט. תכף תראה לנו, חובת ההוכחה עליך, מה שנקרא. אז אולי קודם כל נתחיל בבסיס. מתי תאונת דרכים נחשבת לתאונת עבודה? אוקיי. תאונת דרכים היא תאונת עבודה, כאשר היא קורית בזמן שאנחנו בזמן העבודה, בדרך לעבודה או בדרך חזרה מהעבודה. זה תאונת עבודה כהגדרתה בדין. ברגע שיש תאונת עבודה שכזאת, צריך להתחיל קודם כל לפנות לביטוח הלאומי. זה דבר ראשון שעושים. אם הבן אדם שכיר, המעסיק חותם לו על טופס שנקרא בית למד 250, טופס מתן טיפול לנפגע בעבודה. אם הבן אדם עצמאי, אז חותמים לו על טופס בית למד 283, שזה בעצם טופס מתן טיפול לנפגע בעבודה לעצמאי. מעבר לזה מצרפים את כל המסמכים הרפואיים ומגישים את זה לביטוח הלאומי, יחד עם עוד טופס נוסף שנקרא בית למד 211, תביעה לדמי פגיעה והודעה על תאונה בעבודה. בתביעה הזאת של ה-211 ניתן לקבל ימי מחלה עד 91 ימים. גם עצמאים? גם עצמאים יכולים, כמובן הם צריכים להוכיח שהתאונה הייתה בדרך לעבודה, בזמן העבודה, ושהיא בעצם מונה על הקריטריון של ההגדרה הזאת בדין. אצל עצמאים, ביטוח לאומי קצת יותר מנסה לבדוק, כי מראש חושבים שהעצמאים הם לא דוברים אמת, אבל בסוף ברגע שמוכיחים להם שמדובר באמת בתאונת עבודה, אז הם מעניקים להם את כל הזכויות. ואז אחרי שפונים לביטוח לאומי עם תעודות רפואיות, תעודה רפואית ראשונה שמביאים אותה מרופא משפחה, בצירוף הבית למד 250 שאמרנו, ותעודה רפואית שנייה אם צריך, ככה בעצם ניתן לקבל את כל השכר שלנו, בהתאם לשכר שהרווחנו ברבעון לפני התאונה, מקבלים אותו במשך 91 ימים. עכשיו, אחרי זה אתה כבר נכנס לעניין השני. אתה צריך להגיש טופס שנקרא בית למד 200. טופס קביעת נכות על פי דין, בעצם ועדות הביטוח הלאומי. ואז ביטוח לאומי מזמן אותנו לוועדות בהתאם לתחומי הנזק שלנו, ולכן חשוב מראש לבסס את התביעה כמו שצריך. לא סתם ככה, מה שנקרא, למלות את התפסים חפלפ ולבוא ולהגיד, יאללה, בסדר, ביטוח לאומי כבר זמן אותי. ביטוח לאומי הוא מוסד, הוא המוסד לביטוח לאומי. ביטוח כשמו כן הוא, הם לא כל כך אוהבים לשלם. צריכים, מה שנקרא, להוציא את זה מהם בצורה אמיתית, ולא לחשוב שהם יעשו בשבילנו את העבודה. הם מזמנים אותנו לוועדות, אם זה ועדה אורתופדית, ועדה נפשית, ועדה נוירולוגית, ועדה פסיכיאטרית מן הסתם. אנשים לא יודעים שנכות פסיכיאטרית, נכות נפשית כתוצאה מתאונת דרכים, היא נכות כמו כל נכות, כמו נכות אורתופדית. ממש, פשוט צריכים גם להביא מסמכים רפואיים, מסמכים מפסיכיאטר וכו' וכו' וכו'. מזמנים אותנו לוועדות, ואז קובעים לנו בעצם את אחוזי הנכות שלנו. אחוזי הנכות האלה, בהתחלה יקבעו כאחוזים זמניים, ואז לאחר מכן, לאחר שחולפת שנה מהתאונה בערך, אז יש לנו ועדה לצמיתות, מה שנקרא לתום זמניות, ואחוזי הנכות האלה הם אחוזי הנכות שבאים איתנו לבית המשפט, וזה בהתאם לסעיף 6ב לחוק הפלת"ד, לחוק הפיצוי לנפגעי תאונות דרכים, ואנחנו מגישים תביעה אזרחית נגד חברת הביטוח, נגד ביטוח החובה של הרכב שבו נסענו. אז רגע, אני רוצה שנייה שנעשה סדר. בעצם כל התנהלות התביעה, מרגע שקרתה התאונה, ועד שקיבלנו את היכולת שלנו, או קיבלנו את ההצדקה לכך לתביעה שלנו, כל התהליך הזה קורה תחת התנהלותו של הביטוח הלאומי. בהתחלה אנחנו חייבים למצות את הזכויות בביטוח לאומי, ושאני אומר חייבים זה לא רק המלצה. קודם כל אנחנו רוצים כסף, ורוצים כסף עכשיו. אנחנו לא רוצים עכשיו לחכות עד שנגיש תביעה לחברת הביטוח, ויקח עוד הרבה זמן, ואני יכול להגיש רק אחרי שהנזק הוא צמית, כלומר קבוע. בזמן הזה אני לא רואה כסף. יש תאונות קלות, יש תאונות יותר קשות, וצריך כסף עכשיו. ולכן, ברגע שאני פונה לביטוח הלאומי, אני מתחיל בעצם להניע את התהליכים האלה, והחשוב מכך,
אחוזי הנכות שנפסקים בביטוח הלאומי, הם אחוזי הנכות שבאים איתי לבית משפט. כלומר, אם לא פניתי לביטוח לאומי, לא רק שאיבדתי את הזכות שלי לקבל כסף, אחרי זה אני עוד מסתכן שיערכו לי מה שנקרא קיזוז רעיוני. יאמרו לי, חברת הביטוח, ובצדק, הדלת שלך לביטוח לאומי הייתה פתוחה, יכלת לפנות, לא פנית, ויתרת, לעניות דעתנו הנזק שלך הוא X, כלומר, מבחינה כלכלית, מבחינת ההכנסות שלך, היית צריך לקבל Y, ואנחנו מקזזים לך את זה מהפיצוי. אתה צריך לקבל 100,000 שקל, אם היית פונה לביטוח לאומי היית מקבל 80, ניתן לך 20. זה ככה בגדול, ביבש. אוקיי, עכשיו, אנחנו נכנסים קצת יותר לרזולוציות, כי בכל זאת זה לא תמיד שחור ולבן, זה לא הייתי בדרך לעבודה, בדרך, אחרי 2 דקות קרה. זה לפעמים קצת יותר מסובך, נכון. וקצת יותר אולי טורף קלפים במקרה מסוימים. מתי טובים בפיצוי בעצם, במקרה שהתאונה היא גם תאונת דרכים וגם תאונת עבודה? שאלה מאוד מאוד יפה. תאונת דרכים יכולה להיות תאונת דרכים שהיא תאונת עבודה והיא תאונת דרכים. אני לא צריך לבחור או. אני עושה גם וגם. פשוט שאם מדובר בתאונת דרכים שהיא תאונת עבודה, אני מחויב לפנות לביטוח הלאומי ולמצות את ההליכים. אם מדובר בתאונת דרכים שהיא לא תאונת עבודה, אני לא מחויב לפנות לביטוח לאומי ולמצות את ההליכים, אבל חברת הביטוח כמובן שיכולה בעתיד לשמור לעצמה טענות כאלה ואחרות בעניין הזה, אבל העניין הוא שאם לא פניתי כתאונת דרכים שהיא תאונת עבודה לביטוח לאומי, בעצם אחרי זה אני צריך להסביר את זה. אני צריך לבקש מבית המשפט מינוי מומחים ולהסביר למה לא פניתי. כאשר אם מדובר בתאונת דרכים, מה שנקרא רגילה, אז אני פשוט פונה לבית המשפט, אני מבקש בקשה למינוי מומחים בהתאם לתחומי הנזק, הצד השני צריך להגיב על זה, בית המשפט ממנה מומחים, התובע פונה למומחים האלה, מקבלים את חוות הדעת, אחרי זה יש תחשיבי נזק, ובעצם ככה ההליך מתגלגל, מנסים להגיע בעצם לפיצוי משמעותי ורלוונטי, כאשר אם מדובר בתאונת דרכים שהיא תאונת עבודה, יש לי אחוזי נכות מביטוח לאומי, זו עובדה מוגמרת. כן. חברות ביטוח יכולות לבוא ולטעון ולבקש ראיות לסתור וכו', אבל זה נדיר מאוד, זה כמעט ולא קורה, ואחוזי הנכות האלה פשוט משרתות את הלקוח, ככה שמדובר בתאונת דרכים בתאונת עבודה. והתובע עשה את מה שהוא צריך לעשות באמת הכי פשוט בהתאם לחוק, הוא גם נהנה מקבלת מלוא הכספים מביטוח לאומי, מלוא זכויותיו, גם לדמי פגיעה, גם לנכות, וגם אחרי זה שהוא ממצא את הזכויות שלו מול חברת הביטוח, לא טענות שיכולות להכשיל לו את התיק. תשמע, כבר טוב שבאת, כי תראה כמה היגיון יש במה שאתה אומר, וכמה אנשים עלולים באמת לעשות טעויות, שבסופו של דבר יעלו להם ביוקר, תרתי משמע. עכשיו, מה לגבי עובד, אני רוצה לסבך לך את המקרים, מה לגבי עובד שהיה בדרך מהעבודה, נסע לסידורים, עצר בסופר, ולא הגיע ישר הביתה, ואופס, קרתה תאונה. היה בדרך חזרה מהעבודה הביתה. מבין אותך, זה קורה המון. כן. פה בעצם נבחנת השאלה של אירוע מנתק. ככה ביטוח לאומי קורא לזה. אוקיי. אם פניתי ישר מהעבודה הביתה והתאונה הייתה, ברור שזו תאונת עבודה. כמובן גם יש זמנים הגיוניים. אבל אם יש אירוע מנתק, שבעצם בן אדם אומר, אוקיי, במקום לחזור אני כבר אלך, אני אעשה קניות, אני אטייל, אני אצור אצל חבר לכוס קפה, אני אלך לאסוף דואר, הנה בדיוק הגיע לי חבילה מאלי אקספרס. למי זה לא קרה? בדיוק, למי זה לא קורה, זה באמת קורה הרבה. נכון. אז זה אירועים מנתקים, ואז בעצם אומרים לך, אוקיי, זה לא הרצף הרגיל של הדברים, ולכן זאת לא תאונת עבודה, זאת תאונה רגילה. כלומר, תאונת דרכים, יש לך אפשרות למצות את הזכויות שלך, תפנה לחברת הביטוח, תעשה מה שצריך, אבל זאת לא תאונת דרכים כהגדרתה בדין. לא תאונת עבודה. לא תאונת עבודה, סליחה, כהגדרתה בדין, וביטוח לאומי לא יכיר בתאונה הזאת. אם אתה רוצה לפנות במסגרת נכות כללית, באמת, במידה ואין לך כושר עבודה, ויש לך נכות, ויש לך ירידה בהכנסות לפחות של 60% מעל 90 ימים, אתה יכול לפנות בנכות כללית, מה שנקרא בית למד 7801, ביטוח לאומי יזמן אותך לוועדות, אבל שם באמת יש סכום, תקרת סכום שאתה יכול לקבל מהביטוח הלאומי, כמובן גם כולל הליכים של שירותים מיוחדים, אבל זה לא יהיה כמו תאונת עבודה. אתה יודע, מעניין אותי בהקשר הזה, האם יש בכל זאת, תחת השינוי כיוון הזה של הגדרת התאונה, האם יש כן סטייה מהדרך שעדיין תחשב כתאונת עבודה? יש סטייה מהדרך שיכולה לחשב כתאונת עבודה, אם הבן אדם יוכיח שהוא עצר בשביל לקיים פעילות שקשורה לעבודתו.
כלומר, הגיע לי לא מזמן תיק של מישהי שאומרת, אני יצאתי ממקום עבודתי, היא HR באחת מחברות ההייטק, הגדולות יש לומר, והתאונה הייתה קרוב ל4 שעות אחרי המועד שהיא סיימה לעבוד. ביטוח לאומי אמר, סליחה, 4 שעות, היא צריכה לעבוד משעה 9 עד שעה 5, התאונה הייתה ב9 בערב, אבל הצלחנו להוכיח שהיא הייתה צריכה לעבור לסידורים לגבי אירוע שקשור לעבודה, ולכן מדובר בתאונת עבודה, והכירו בה והיא קיבלה את מלוא הזכויות שלה בעניין הזה. אז גם פה יש המון חובות הוכחה בסופו של דבר. נכון. לכן צריכים להביא את כל הפרטים לעורך הדין, עורך הדין ידע איך לפרק את הנתונים האלה, ובעצם למצות את הזכויות המלאות ללקוח. תכף נגמר לנו הזמן, האמת נגמר לנו הזמן, אבל בכל זאת יש שאלה האחרונה שחשוב לי לשאול אותך, לטובת מי ששומע אותך עכשיו, באמת רוצה לדעת התנהלות נכונה מהי, בכל אחד מתרחישים האפשריים שעלולים לקרות לו, מהו סדר הפעולות הנכון, המדויק, עד כמה שניתן, שחשוב לעשות אחרי תאונת דרכים שהיא תאונת עבודה? דבר ראשון. קודם כל להתקשר אליי. ברור. זה דבר ראשון. המספר מופיע בתחתית המספר. לגמרי. עכשיו באמת, מעבר לזה. לאסוף חומרים, כלומר, עברת תאונת דרכים, לתעד, לצלם, להשיג שמות של עדים. אם פונית באמבולנס, כמובן, אישורים על זה, תיעוד רפואי, להתקשר למעסיק, לתעד את השיחה, כמה שיותר תיעוד. לאחר מכן, לאסוף חומר רפואי כמו שצריך. בית למד 250 או 283, לפנות לרופא משפחה, תעודה ראשונה לנפגע בעבודה, להעלות את מלוא הטענות. הרבה פעמים אנשים באים ואומרים, עברתי תאונה, אמרתי תאונת דרכים, אני לא זוכר כלום, לא אמרתי שכואב לי כל הגוף, או לא אמרתי שזה כואב לי וזה כן כואב לי. להגיד איך שאתה מגיע לקופת החולים, לבית החולים, נפגעתי, כואב לי בראש, כואב לי בצוואר, כואב לי בכתפיים, כואב לי בגב תחתון, כואב לי ברגל, מהסיבה הפשוטה. אחרי זה ביטוח לאומי עלול שלא להכיר בכל רכיבי הנזק. הוא יכול לבוא ולהגיד לך, אוקיי, אתה בהתאם למסמכים רפואיים התלוננת על ראש. אוקיי, הצוואר לא קשור, ואז יש החמרה של מצב רפואי. אחרי זה, איך אומרים? לך תחפש אותם, ותעבוד הרבה יותר קשה. לעשות את הדברים מסודר, לאסוף חומרים כמו שצריך, זה אחרי זה יכול להציל את התביעה, ולהעניק לך סכום אדיר של כסף, של פיצוי שבאמת מגיע לך בדין. בדיוק. רק מה שמגיע, אנחנו לא פה בענייני ריקון הקופות הציבוריות. אבל חובת ההוכחה עלינו, ולכן אנחנו צריכים לסדר את זה כמו שצריך. בדיוק. עורך דין אורי נחמיאס, נתת לנו פה כלים למכביר. תודה רבה. תודה רבה שבאת. כמובן, מי שרוצה את הטלפון מוזמן בפרטים, מה שנקרא. תודה רבה לך שבאת. בריאות לכולם. אמן. זה הכי חשוב, ובאמת לשחרור החטופים וסיום המלחמה. לגמרי. במהרה עוד בכמה שניתן. כמה שיותר מהר. וסעו בזהירות, כמובן, זה יותר חשוב. לגמרי. הכי חשוב, למעשה, יותר חשוב מכל דבר שהוא. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, ואנחנו כמובן נתראה בפרק הבא של אודקאסט, הפודקאסט המשפטי.